OpenAI זאת חברה פרטית שלא נסחרת בבורסה, אבל השווי שלה מוערך בין 400 ל-500 מיליארד דולר, וזה למרות שהיא מפסידה משהו כמו 5 מיליארד דולר בשנה. בועה, אנחנו בבועה, הכל הולך לקרוס. רגע, תקשיבו. כן, אולי יש חברות ספציפיות שמוערכות יתר על המידה, אבל זה ממש לא אומר שכל תעשיית ה-AI נמצאת באותו מצב. ראינו את התופעה הזאת כבר בעבר. קחו לדוגמה את אובר. היא הפסידה מעל 40 מיליארד דולר עד שהפכה להיות רווחית. ובזמנו אנשים חשבו שאובר צריכה להרוויח את כל ה-40 מיליארד דולר האלה בחזרה כדי להיחשב רווחית. וזאת טעות. שווי של חברה לא מבוסס על הפסדים מהעבר, אלא על הפוטנציאל העתידי שלה. את אותם 40 מיליארד דולר שאובר הפסידה, היא השקיעה בחזרה בעצמה. בגיוס לקוחות חדשים, בפיתוח האקוסיסטם הטכנולוגי שלה, בהתרחבות גלובלית ובבניית המותג. כן, ההשקעות האלה לא תורגמו מיד לרווח, אבל הן יצרו ערך אמיתי למשקיעים, והרווחים כבר הגיעו אחר כך. ברגע שחברות כמו אובר או OpenAI מחליטות להתמקד ברווחיות, הן יכולות לצמצם קצת את ההשקעות שהן עושות, להרים קצת את המחירים שלהן ולהתחיל לייצר רווח. כל עוד המוצר אמיתי ואנשים אשכרה משתמשים בו כי הוא נותן להם ערך אמיתי, אז זאת לא בועה. הביקוש מדבר בעד עצמו, ובנקודה שבה אנחנו נמצאים כיום, אנשים אפילו קצת תלויים במוצרים של OpenAI. בסוף, שווי של חברה תלוי ביכולת שלה לייצר תזרימי מזומנים בעתיד, לא בהפסדים שלה מהעבר.